הנה היא, בוא בוא בוא. ילד מספר אחת, ביבנה ובמרכזה. גאון ניהולי, לא פחות. כוכב? לא, שום כוכב עמי. אל, בלי כוכב, אל תצטני לי עכשיו. הנה, את מביכה אותי. הנה, סקר צביעות רצון, בבקשה. יום שיחקק בספר דברי הימים של הסופר. תפקודתך המפקדת. יש דמיון? להקות לקוח, זה דבר רע, רע מאוד. תזכירי לי. אני אמשוך ואתה תוציא. תמיד, תמיד, תמיד. אנטולי, למה אתה לבד? ניסים, הלך זה, מכין הזמנה זה מזמנה. לקצביה. סטיב ג'ובס כותב, מנהל טוב לא באמת עובד, עובדים בשבילו. לחיים.